אוהבת את הנוף, אני אוהבת את האוויר. אני חושבת שהעיר שלנו נכנע בכל הדברים הטובים שיכולים להיות. גם התושבים, גם המיקום שלנו, הנוף, הכל פה מדהים. האוויר הנפלא הזה. כרמיאל אני אוהב את התרבות, את התרבות אמרתי, מה אני אוהב עוד, ניקיון, סדר, את ראש העיר שלנו, את האוכלוסייה עצמה, איכותית. מה אני אוהב בכרמיאל? תראה, לאחרונה אחרי שהמחירי דירות עלו פה, אז קטגוריה אחת של המחירים שהייתה לנו במרכז מאוד יקרה ועברנו לפה נפסלה, כי המחירים פה מאוד גבוהים. מה שאני אוהב בכרמיאל זה שיש לך הכל זמין וקרוב מבחינת כל מה שאתה צריך למשפחה, לגנים, דברים, אתה לא צריך לנסוע, אין פקקים כמו שהיה לנו במרכז. אז זה דברים שנחמד פה. שזו עיר מאוד מיוחדת. אמצע הגליל. אני חושבת שהיא מוכיחה במעשה ולא רק בדיבורים הרבה קיום משותף. זה דברים שנראה לי שאני באתי מהמרכז במקור, אז פחות מכירים. מגוונת מאוד. אני אוהבת את האוויר הנקי שיש פה, ואני אוהבת את הניקיון שיש פה, אפשר להגיד שקט. שקט? מקומות עבודה לנוער ולפתח פה מקומות בילויים לנוער. יוצא מצב שאין לנוער איפה לעבוד ואין לו כסף לצאת, גם אם יש לו כסף לצאת אין לו לאיפה, אז אנשים יושבים ושותים ברחובות ואז שוטרים באים לשפוך להם את האלכוהול. חולרות. סבבה? אין להם אפילו, גם אם הם שותים ברחוב אין להם מה לעשות עם זה אחרי, כן מקומות בדיוק. זה לא קטן? אני מסכים איתו. מה לדעתך? אני אותו דבר. מקומות עבודה. כן, בעיקר מקומות עבודה, כל הצעירים בורחים לפה, בגלל שאין פה איפה לעבוד. וכנ"ל גם מוסדות לימוד. מה זאת אומרת? עוד מכללות, עוד איזה משהו שימשוך את הצעירים לכאן. זאת אומרת מקומות עבודה וזה? זה שני הדברים? זה בעיקר. אתה לא יכול לחיות במקום שאתה לא יכול להתפרנס בו. בוא נגיד לך אמיתי, כרמיאל היא המקום הכי טוב לעבודה. הכי טוב? הכי טוב שיש. אין משהו אחר שצריך עוד לשפר. טוב כרגע. זה מה אני יכול להגיד. אז אין לדעתך שום דבר שצריך לעשות? מה עוד יותר תחבורה ציבורית לכיוון אילת, ירושלים, בתדירות יותר גבוהה. שאנשים כן רוצים לצאת לחופש או משהו, שיהיה להם יותר זמין. קודם כל זה הנושא שבעצם אמרתי בהתחלה, זה להוריד את המחירי דיור. במיוחד לזוגות נשואים, שזו דירה ראשונה שלהם. זה היה עד לא מזמן, זה כבר בוטל, היה פה איזו הנחה מסוימת וזה בוטל. עכשיו בית עולה לך פה מיליון פלוס, בית פשוט. זה דבר אחד. דבר שני זה לשפר את החינוך בבתי ספר, להרים את הרמה. אני חושבת שיש הרבה עניין כלפי הסיפור של הצעירים. אני חושבת שהפריפריה צריכה להיות מקום חזק שמצליח לעמוד בפני עצמו, שזה כמובן קשור למקומות עבודה וליכולת להתפתח. אני חושבת שצריך להיות פה יוזמות של צעירים, של מתיישבים חדשים. אני חושבת שהנוער צריך לגדול בתוך המערכות חינוך הפורמליות והבלתי פורמליות, להתחנך להיות אחראי על המקום ולא רק לרצות מהרגע שהם מגיעים לגיל 18 לברוח מכאן למקומות שבו כאילו הכל קורה בתל אביב. צריכים לאהוב את העיר שהם גדלו בה. מה צריך לקרות? לדעתי הדבר היחיד שהוא באמת מפריע לי פה זה מקורות תעסוקה. שבאמת פה עדיף לשפר את זה, להוסיף עוד ועוד, בעיקר לחבר'ה הצעירים שיוצאים היום מהמכללה, אין להם הרבה תעסוקה פה בעיר. כן. דמוקרטיה זה בעיניי... בעיניך. דמוקרטיה? דבר שלא קיים.
דמוקרטיה זה טעם שם בפוליטיקה. מה זאת אומרת טעם שם בפוליטיקה? שאחד שולט על כולם. לא שולט, אני מנחה, כולם מציע. אז מדינה דמוקרטית שיש למדינה הזאת מהחוקים שלה. דמוקרטיה זה חופש. דמוקרטיה בעיניי זה חופש, חופש הביטוי, חופש האמירה, לתת לכל האדם את הזכות שלו, לבחור ולהיבחר ולהיות נציג. לדעתי כל אחד הוא נציג פה של המדינה הזאת. זה בעיניי הדמוקרטיה. חופש האדם. שהאדם יכול לבחור מה שהוא רוצה. תגיד כמה. דמוקרטיה זה חלק מהמערכת בחירות הזאת. שהם יכולים לבוא ולשים שלטים ולעשות פה בלגן, גם חיובית. דמוקרטיה של בחירות, לא צריך להגיד מה שהוא רוצה. יש את הדמוקרטיה של שיעור אזרחות על כל החוקים והמערכות שבה, אבל נראה לי שדמוקרטיה זה בעיקר רוח דמוקרטית ותרבות דמוקרטית. זה היכולת לרצות להיות אחראי על עצמך ועל אחרים ולייצב את המציאות שאת נמצאת בה. ולהאמין שעל אף שאת בן אדם אחד, יש לך כוח לשנות אם את בדיאלוג עם אנשים. אתה בן אדם חופשי, שאתה יכול לעשות את כל מה שאתה רוצה בהחלטה שלך. לא מה שמחליט עליך או משהו. והבעיה שאותם אנשים שכרגע מנהיגים את העולם, יותר נכון, וזה קבוצה של חבר'ה שעושה את זה, יש להם מין תוכנית גלובלית משלהם. סוג השלטון הזה נקרא שלטון גלובלי, אוקיי? זה לא שלטון ישיר שאני אומר לך תעשה ככה. בוא נגיד, אם אני רוצה שבן אדם יעשה משהו, אני בונה לו סיטואציה. אני בונה לו מצב שבו הוא יבחר במה שאני צריך. וזה מה שבעצם קורה גם פה וגם בכל העולם. בעצם משחק גדול. לכן אני אומר שדמוקרטיה לא יכולה להיות, כי תמיד יש מישהו שזה הולך לפי התכנית שלו. בגלל זה העם הוא לא יכול לבחור במנהיג טוב, כי הוא לא מבין במה שהוא בוחר. דמוקרטיה בעיניי זה שלכל אדם יש את הזכות הצבעה, זכות לשנות, זכות להשפיע, יכולת להשפיע. לא עוצרים אותו כשהוא אומר משהו, אלא כן מתייחסים אליו. וזהו, וזה שבעצם זה לא שלטון שעובד על בן אדם אחד שהוא מקבל את ההחלטות לבד, אלא כל העם בעצם מחליט מה הוא רואה כהכי נכון לו והכי טוב. עלול להיות מספר 2. מה זאת אומרת? זה השפיע לכיוון שמותר לעשות מה שרוצים. אין חוק ענישה כמו שצריך בשביל למגר את כל הרציחות האלה והתרבות של היריות האלה והנשק החופשי שקורה. ומה שאני חס וחלילה אומר, שיכול להיות מספר 2. זה דעתך הדבר שזה הכי השפיע עליו? זה לא השפיע שהכניסו אותו לכלא וסגרו את העניין, אבל הוא נרצח. איך למגר הלאה שלא יקרה לאבא דברים כאלה. אני לא מאמין שהם ייגעו. אני חושב שזה נתן קבוצה לקלות הזאת לרצוח את ראש הממשלה הבא. אני מצטער שאני רואה את זה, אני אומר לך את זה, כי זה מה אני חושב. טוב.